כנס, אני תכף מגיע. אוי, כמה זמן לא ראיתי אותך. שלום, שלום. תראה אותך. כובע, זקן. תדרגנו. חזרתי בתשובה, תודה לאל. הבנתי שעברת גם אתה לא מעט חוויות וקישטת את היד שלך כיד המלך. כל אחד וההרפתקאות שלו, לא ככה? בהחלט. הבנתי שאבא שלך על כיסא גלגלים כבר כמה שנים. סיפור ארוך. אז מה אנחנו עושים פה אחרי כל כך הרבה זמן? אנחנו צריכים לדבר ולהעביר משהו שיושב עליי כבר הרבה שנים, אחי. אם זה מה שהיה בינינו, אני כבר לא שם. מזמן אתה יכול להירגע. אני במקום אחר בחיים וטוב לי. קודם כל, אני שמח לשמוע. אני חייב להוציא את זה ממני. דבר. אתה זוכר את הסיפור עם הכסף? אם אני זוכר. אתה גנבת את ההורים שלי. אתה, שהיית בן משפחה שלנו. ישנת איתי בבית שלי ראש וזנב, ואכלת מהאוכל שלנו כל הילדות, בזמן שההורים שלך היו עסוקים בלנהל את הבנקים שלהם. כשאבא שלי גילה את זה, הוא רצה להרוג אותך. גנבת 1,000,000 שקל להורים שלי. לא גנבת, מסטיק או שרשרת זהב. גנבת 1,000,000 שקל. כל מה שהם חסכו כל החיים שלהם. באת, לקחת והלכת. אבא היה עם סכין ביד, ואני התחננתי על החיים שלי שלא יעשה לך כלום. לא יודע למה עשיתי את זה. עד יום מותו הוא קילל אותך. בגללך ההורים שלי לא רכשו את הבית שהם חסכו במשך כל השנים בשבילו. אח של אבא שלי, משה, שאהבת מאוד, כל כך נשבר מהמוות של אבא שלי שהוא עזב את הארץ, רק בשבילו להתמודד עם כל הכאב הזה. על זה בדיוק רציתי לדבר איתך. אבל נראה שאתה טעון אחרי כל כך הרבה שנים. טעון? אמא שלי נפטרה בגללך. ובשונה מאבא שלי, אהבה אותך מאוד, יותר מאיתנו. וגם אחרי המקרה יגנה עליך. אני באמת כל כך מצטער. איך אני יכול לפצות אתכם? יש לי מספיק כסף היום. מה אני יכול לעשות? תגיד לי. תדחוף את הכסף שלך, אתה יודע לאיפה. אנחנו לא צריכים את הכסף שלך. מה שאני לא מבין עד היום, זה איך הצלחת לפרוץ את הכספת. זה היה בלתי אפשרי. איך הבנתם שזה אני? דוד שלי משה, אחרי שאבא שלי נפטר. דוד שלו משה. בשבעה הוא סיפר לנו שבערב שלא היינו בבית, פרצת מהחלון של המטבח. נכנסתי דרך החלון של המטבח שלכם. ויצאת אחרי 10 דקות עם שקית שחורה. הוא ראה אותך מהחלון שלהם. נכון, יצאתי עם שקית שחורה. תגיד, כמה זמן אתה בתשובה? מאז שאמא שלי נפטרה. אבל הנה, היום אני במקום אחר, השתבח שמו לעד. הילדים שלי גדלו בגנים, אני נשוי לאישה מדהימה, צדיקה, גרים בבני ברק. איזה כיף לשמוע שאתה במקום אחר בחיים וטוב לך. תודה. זהו, סיימנו או שיש עוד איזה סיפור שאתה רוצה לספר לי? תשמע, אני לא יודע איך לספר לך את זה. אתה יודע שדוד שלך משה, הוא זה שגנב את הכסף? ממש, ממש. אמא שלך ידעה שדוד שלך משה הוא זה שגנב את הכסף, אבל בשביל שאבא שלך והאחים שלו לא השתגעו, היא הסכימה להמשיך עם הקו שאני זה שגנב את הכסף, ואני יודע שהצטערה על זה כל השנים, כי ידעה שהיא עשה את החברות הכי טובה שלנו. מאיפה הבאת את זה? אחי, אחת הסיבות שדוד שלך משה גר בחול ולא בקשר עם המשפחה שלך, זה כי אמא שלך אימה עליו שאם אי פעם הוא יחזור לישראל היא תהרוג אותו. זה מכתב שאמא שלך נתנה לי קצת לפני שהיא נפטרה. קח, תקרא. אני לא מאמין לך. עכשיו אתה מבין? אני לא מאמין לך. אני לא מאמין לך. מה זה? חייב מאיפה הבאת את זה? גל,
חייב להבין, אחי. צא בבקשה. גל. צא בבקשה. גל. צא החוצה, קישטה! צא לי מהבית! גל.